שלום, מדברת דוקטור יעל פישר, ראש בית הספר לתארים מתקדמים במכללה האקדמית אחווה. אני שמחה להזמין אתכם ליום הפתוח לתואר שני ב-19 במרס. בואו להכיר את תוכניות הלימודים לתואר שני בחינוך מיוחד, מנהל מערכות חינוך, תרבות עם ישראל והוראתה וחינוך מתמטי לבית הספר היסודי ולהיפגש איתי ועם ראשי התוכניות. למורים באופק חדש יקרו בין 120 ל-150 שעות לימוד לצורך קידום בדרגה. חייגו, כוכבית 3622, המכללה האקדמית אחווה, הענקת התואר מותנית באישור המל"ג.